אהלן חברים, אז רציתי לעשות לכם את ההדגמה שלא יכולנו לעשות בכיתה. אז מה שאני הולך לעשות, זה אני הולך לעשות בדיוק מה שהחבר'ה בטרמפולין עשו. אני הולך להיות על הסקייטבורד וכל מה שאני הולך לעשות זה את הדבר הזה. אני לא הולך לשנות שום דבר ואני הולך לגמרי לסמוך על הפיזיקה, כי מה שהולך לעבור מתחתיי זה הדבר הזה. אז אני הולך לנסוע, לקפוץ, ואני רוצה שהסקייטבורד יעבור מתחת ואני אעבור מעל. אם אני נוסע על סקייטבורד, הסקייטבורד במהירות V, מה המהירות שלי גם? אם אני קופץ אנכית, עדיין קיבלתי מהסקייטבורד מהירות V, נכון? אז הסקייטבורד יעבור וגם אני, מקווה שזה ילך. טוב. 3, 4. אוקיי. הפיזיקה עובדת. יאללה חברים, נראה אתכם שבוע הבא באנרגיה.